About 2 hours ago, a bus came here and dropped off passengers, waited to get some more on. And what happened was a truck was just ramming in to the bus and the bus station, injuring tens of innocent people who were standing there, getting off the bus, getting on the bus, and most of them are youngsters. האירוע הזה נחקר כפיגוע, וכך צריך להיחקר. אני נותן כאן גיבוי מלא, גם לשוטרים, גם לאזרחים, שנטרלו את אותו אדם שהוא מפגע. ואני אומר דבר מאוד מאוד פשוט, זה בדיוק בשביל זה חילקנו נשקים, בדיוק בשביל זה שינינו את המדיניות, והמדיניות מאוד מאוד ברורה, רכב, מסעית שמייצה, אנחנו כאן באזור של קרבת חיילים, אזרחים שנפגעים, שוטרים רואים את זה, אזרחים רואים את זה, טוב מאוד, אני מגבה גיבוי מוחלט, גם את האזרחים, גם את השוטרים, טוב שירו, ואני אומר דבר אחד נוסף, עם קשר, בלי קשר, ביום שלישי, אנחנו מעלים חוק גירוש משפחות למחבלים. אני מצפה מראש הממשלה בנימין נתניהו לתמוך בחוק הזה, להיות עם כל הליכוד בהצבעה מלאה עם כל האופוזיציה כדי להביא את החוק הזה. זה חוק נצרך. כל המשטרה פועלת מצוין, והמשטרה עובדת קשה, ועם שוטרים גם נטרלו כאן בשותפים בנטרול. כל הכבוד לאותם שוטרים וכל הכבוד לאותם אזרחים, כך צריך להיות. זה לא סוד שאני חושב שחוץ מהפעולה הזאת שהיא הגנה, יש צריך לעבור לפעולת מתקפה, ומבחינתי חוק עונש מוות למחבלים. אני כבר שנתיים מבקש מראש הממשלה, בוא נעביר אותו. לחוק גירוש משפחות המחבלים שאנחנו מביאים אותו ביום שלישי. יום שלישי לוועדה, זה מס. נתניהו חייב לתמוך בחוקים האלה, זה חשוב.